היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני כאן עם אימא שלי. לאימא שלי קוראים אופרה מצוב כהן. מצוב זה שם המשפחה של אבא שלי, וכהן זה שם המשפחה כשאימא שלי, לפני שהיא התחתנה עם אבא שלי, אז כהן, כן, שם משפחה מבוקר. אז היום בעצם נעשה לכם את הטאג, אימא, את יודעת איזה טאג נעשה? טאג האימהות. כן, טאג האימא. טאג האימא. אז יש לנו פה כמה שאלות, הרבה שאלות, 17 שאלות. וכן, אז אימא שלי, לפני, אני רוצה קצת להציג לכם אותה, אז היא דוקטור לספרות, לפילוסופיה. היא מרצה באוניברסיטה. אוניברסיטת אריאל, בשומרון. והיא גם סופרת, אימא שלי כזה כותבת ספרים, למשל היא כתבה את הספר במסלול ילדותה, זה הספר הראשון שיוצאת. כן, 2012, הוצאת בנים במסלול ילדותה. שהוא נמכר בסטימצקי, בצומת ספרים, כן, בכל מיני גם באינטרנט. כן. את רוצה אולי לספר קצת על הספר? כן, סיפור עלייתה של אמי, שהוא שולמית. מיספן, עם אביה, בלי אם, ועם אחותה הקטנה, וסיפור ההתאקלמות בארץ. את מכירה את הסיפור המרגש? כן, אני קראתי את הספר, הם בעצם עלו מפרס לארץ, והיו להם הרבה קשיים, והרבה רגעים עצובים, וגם משמחים, וזה באמת, אני חייבת להגיד שבסוף אני בכיתי, ואני בדרך כלל לא בוכה מספרים, אולי בגלל שאני מתחברת לזה, כי אני באמת מכירה את הסיפור מקרוב. עשיתי על הספר הזה, אז עשיתי עליו עבודת בגרות בספרות, הרחבתי ספרות, אז... כן, והייתי צריכה לחקור את הספר. המחנכת שלך, המורה, גם התרגשה מאוד, קראה את הרומן, ניגשה אליה במסיבת הסיום, והחליה את הרומן לעבודה, אבל את לא היחידה שהתרגשה כשהיא קראה את הספר הזה, זה הסיפור מדבר בעד עצמו, אני כמובן לא משבחת את עצמי, וכל קורא שקרא את הספר והיה לו את האימייל שלי או את מספר הטלפון, התקשר אליי והייתה שיחה מאוד מרגשת. והספר השני זה ספר גם שהוא די חדש, שקוראים לו מפגש תרבויות בעולמם של מתבגרים. ובתמונה כאן כמובן יש כאן 4 מתבגרות על גבעה בהוליווד. בלוס אנג'לס. שזאת אני וענבל ויעל וסיוון, האחיות שלי. בכלל ואחיותיה. כן. ובעצם כאן אני מתייחסת כחוקרת ספרות לספרות עברית חדשה, שעוסקת בנושא של מתבגרים. איך מתבגר או מתבגרת בספרות העברית מתמודדים עם מפגשים תרבותיים שונים בקיבוץ, במושב, נוער שוליים, במקומות הזויים בתל אביב, וכמובן הנוער הציוני הדתי. יש כאן רומנים מרתקים מאוד של עמוס עוז, אמונה אלון, הרבה מאוד סופרים מעניינים, וגם זה ספר שהוא מעניין כשלעצמו, ולו בזכות הסופרים כאן שאני דנה בהם. וספר שלישי עומד לצאת לראות אור ממש... בעזרת השם. בימים אלו. בין השאר... כרגע במחבש הדפוס. בין השאר גם את כותבת מאמרים, אם אתם רוצים לקרוא עוד דברים שאימא שלי כותבת, אז יש באינטרנט הרבה, פשוט תחפשו אופרה מצוב כהן ואתם תמצאו. אז עכשיו בוא נתחיל בטאג, כי זה הולך להיות ארוך. אז השאלה הראשונה, What was I like as a child? איך הייתי בתור ילדה? וואו, מדהימה. פשוט... טוב. שאלה שנייה. מה את חושבת עליי שאני מכינה סרטונים ליוטיוב? גאה בך, גאה, מעריצה אותך. אין הרבה אנשים שאני מעריצה, את יודעת. זה לא סרטון התחלפו, זה... למנות על כף יד אחת, שזה אבא ואימא שלי, שיהיו בריאים, ואחי הבכור, דרור, זיכרונו לברכה, ו... שתיבדל לחיים ארוכים וטובים, שיבדלו כולם, באמת, זה להריץ את מיכל. אנחנו מקדישות את הסרטון הזה לסבא וסבתא, שולמית וניסים. באהבה רבה. זה בשבילכם. גם הספר במסלול ילדותה בשבילכם. מה משהו מצחיק שהייתי עושה כשהייתי ילדה קטנה?
נראה לי שתינו יודעות על מה אנחנו, על מה את אומרת להגיד. אני לא יודעת, אבל לחסר חבילות שלמות של גבינה צהובה כדי לתת לכלב קטנצ'יק שמיכל ראתה ברחוב, את זה מיכל עשתה חופשי. לא הייתה לשום אז דבר. אז לא ידעתי אם זה בריא או לא לכלב, הייתי מאוד קטנה, אבל משהו שסיפרת לי זה שהייתי הולכת למיטה של אמא כשהיא הייתה ישנה, של אמא ואבא, והייתי פשוט עומדת שם ומחייכת לה ככה. כל הלילה, לא הייתי הולכת לישון, פשוט מחייכת אליה, וזה משהו, נראה לי משהו דפוק שהייתי עושה. שעות, לא, לא דפוק, לא, לא, כתינוקת, את פשוט נולדת וסירבת ללכת לנום את שנתך, לישון, היא לא רצתה לישון, הייתה מחייכת שעות, ואני כאימא צעירה, אימא בפעם הראשונה, חשבתי שצריך לבדר אותה, וגם אני נשארתי שעות, ולמחרת בצבא, הייתי אז קצינה בקבע בצבא, כן, הייתי צריכה באמת עטבים כדי להשאיר את העיניים. וגם היום בתור לוחמת אני בכלל לא ישנה, אז זה קצת מתאים, כאילו ידעתי מה יהיה בעתיד. האם למדת משהו על יופי או על איפור ממני? הרבה מאוד, הרבה מאוד. ואם היו לי דעות קדומות קודם, בנושא איפור ומופעה חיצונית, הרי שאני רואה את הדברים אחרת, גם מדובר בנערות מתבגרות שעושות את הדברים, ולצד זה, תודה לאל, אתן גם בנות שתורמות לקהילה ומתנדבות ותלמידות מצטיינות, אז אין לי שום בעיה שתעשו אני מרגישה כמו באספת הורים, כאילו... ברור, מה, אני המחנך. איזה משהו שאני בדרך כלל עושה שהוא מאוד מוזר? יש כל מיני ענייני אוכל. Weird habit. לא שאת אוכלת הרבה, אבל... מיכל מאוד אוהבת לאכול טפו צ'יפס לצד עוגיית שוקולד צ'יפס וכוס שוקו ממותק, כן? אני אוהבת מלוך ומתוק לאכול ואז לאכול, כאילו בעד. לא יאמן. והיא לא אוהבת תפוחי אדמה. היא לא מוכנה לגעת בתפוחי אדמה. אם היית יכולה לקרוא לי בשם אחר, לא מיכל, אז מה? איך היית קוראת לי? יש שמות שאני מאוד אוהבת. ואבא לא כל כך אוהב, שלום ציון, שלומית, מצדה, אביגיל, אלה שמות שאני מאוד מאוד מחבבת, אבל אני חושבת שכל שם הוא שם מכובד, וגם שמות אחרים, אפילו לא עבריים, הם באמת לא מייצגים את האדם. באמת שגם אני הייתי קוראת לעצמי אביגיל, זה שם יפה. שם שאני מאוד אוהבת. כשאנחנו הולכות לאכול בחוץ, מה בדרך כלל אני מזמינה? סושי, סושי, ושוב, סושי, כן? ואם אנחנו הולכים לשיפודי ציפורה, אז מיכל כל הזמן מסתכלת הצידה לסושי. אבל היא גם... איך? לשיפודי ציפורה, איך סושי? לא, הצידה, נו, למסעדה, סליחה. כן, אני מסתכלת... כן, אבל בדרך כלל אני מזמינה ארוחת ילדים, שניצל או... אני אוהבת להזמין את הדברים הפשוטים שילדים אוהבים. אני לא מבינה את כל הגורמה וכל הדברים, הסטייק המפה. מה הדבר אחד היית רוצה שאני אעשה? דבר אחד? יוציא כלים מהמדיח, מעט, לא הרבה. לתלות את המגבת אחרי שאת מסיימת להתקלח. אני עושה את זה. שתשמרי על עצמך. יאמר לזכותי, אני כל הזמן בצבא, אז אני פחות יכולה לעזור במטלות בבית, כי אני לא נמצאת בבית. אז כשאני כן נמצאת בבית, אז אני יכולה ככה להושיט יד. נכון, ואת זה אני רוצה, שתושיטי יד, ואפילו שתי ידיים, וחיבוק, חיבוק לאמא, חיבוק לי. את לא כל כך אוהבת להתחבק עם אמא, וזאת ההזדמנות. אני לא אוהבת להתחבק בכללי. כמו אמא, כן, גם אני לא. לא, אני לא בן אדם דביקי, שלא תחשבו שאני לא חם. נגיד אם אני רואה מישהו שלא ראיתי אחרי הרבה מלא זמן, אז אני כזה או אם אני רואה צופים או אם אני רואה חברים שאני מאוד אוהבת אבל אני לא מחבקת סתם פתאום כזה פתאום בחיים שלי חיבוק, לא. מה דבר אחד שאני עושה שמעצבן אותך? אני חושבת שלא כדאי לחשוף את זה. זה קשור בסידור חדר. אני תמיד מסדרת את החדר שלי. כל פעם שאני חוזרת מהצבא, אני מסדרת את החדר שלי. מה זה? אמא, אני מסדרת את החדר שלי. מה זה מסדרת? הוא פשוט אחרי זה מתבלגן בחזרה. בחייך! אולי בלי שאני מצלמת סרטונים ואז אני כזה... איך אני עושה חיקוי של... של אחרי הבאה, של הסדרה שאני אוהבת. תעשי.
הברמפלקס, מרוחד, משגר, משגר! היא באמת טובה בזה. מה הדבר שאני אובססיבית לגביו? כן, מיכל כל היום סרטים, מה הנייד שלך, איפור, עוגיית שוקולד צ'יפס, צבא, פיקוד העורף, חילוץ, אימונים, וצבא, ובאמת, חברים וחברות. אמרת ממש את כל החיים שלי בסיכום. איפה היית רוצה לראות אותי בעוד 10 שנים? באלבאמה, מיסיסיפי. לא, כן. איפה באמת? כאילו איפה, תפקיד, whatever. במקום טוב שאת רוצה להיות בו, להתפתח, אני לא אהיה כאן קונקרטית כי זה לא לעניין, אבל מיכל יכולה להיות מה שהיא תבחר, יכולה להיות פסיכולוגית מעולה, אבל אז תהיה בעיה לאוכלוסיית פסיכולוגים בארץ כי לא תישאר להם פרנסה, שחקנית, פשוט מדהימה, הכל. אמא שלי מעריצה אותי, אני מעריצה אותה והיא מעריצה אותי. רופאה גריאטרית, היא מאוד מאוד טובה, גם עם מבוגרים, גם עם קטנים, גם עם בני גילה, מדהים. ככה ש... רק עוזרת בית? לא, היא תצטרך לקחת עוזרת בית. לא, אני לא אעשה. זה היא לא תוכל לעשות. סורי. איפה הכי היית גאה בי בשלב מסוים בחיים שלי? בכל רגע בחיים. מה הכי ריגש אותך שבת? אני גאה בה. בגיל 3. בגן, אני הייתי אז רב סרן, קצינה, בקבע, והגעתי לגן, ליום הולדת, לא ויתרתי על יום הולדת של מיכל, ואני רוצה להראות לכם תמונה שמיכל פשוט נעמדה על כיסא, מקווה שתוכלו לראות את זה, כאן היא פותחת מתנה, נעמדה על כיסא בגן, והכריזה יפה מאוד שהיא, אני כבר גדולה, אני בת 3, מאז כל אירוע שאנחנו משתתפים בו, אז אני לא יודעת, באמת, איזשהו זרם דמעות בלתי פוסק שוטף את פניי העליתי גם תמונה של האינסטגרם. מה הדבר הכי גרוע שעשיתי אי פעם? מיכל, מה הדבר הכי גרוע שהיא עשתה? נוראי. לא נוראי, אבל אולי זה שהלכת לקרבי, כי את עושה דברים את עושה לילות כימים, ימים כלילות ודברים מסוכנים ולא תמיד יש הערכה בציבור לזה, אבל אני רואה כמה שהבנות באמת באתר שלך הרשומות כל כך מעריצות אותך ואת משמשת להם השראה, ואני אומרת שאת עושה כאן תפקיד מאוד מאוד חשוב. לא מעריצות, אני לא אוהבת לקרוא לזה מעריצות. מחבבות אותך, אני גם רואה את המפגשים בקניונים ובמקומות ציבור. מעריכות, כן. אוהבות. ואני בחזרה מעריכה ואוהבת אתכם. לא זכור לי שעשית משהו גרוע, ממש. אולי זה שלא שמענו קולים ולא הוצאת כלים מהמדיח. טוב, חזרנו להוציא כלים מהמדיח למרות שאלה. אבל לא הלכתי את השולחן ביום שישי לקידוש. אני תמיד עושה את זה, לרוב, כן. איזה רגע הכי מועדף עלייך שלנו ביחד? רגע, כל רגע. שאנחנו נמצאות ביחד, יושבות, מיכל מספרת לי חוויות, קצת מספרת על רגשות אישיים. היא לא תמיד רוצה לספר לי, כי אני לא, בכל זאת, אני אמא שלה, לא חברה. אני הכי קרובה אליך. ורגעים שטוב לה ומשמח. היא אוהבת אבל לשתף גם אותי וגם את סגי, גם את אבא, והיא פתוחה אלינו באותה מידה, אולי אפילו לסגי. לא, אלא איך אני מספרת יותר. פתוחה. אני, כאילו, בדרך כלל לאמא יותר קרובים. איך הייתי בבית ספר? אושר, פשוט שמח. הרעיונות שהיו לך, רעיונות ללמידה. הייתי תלמידה טובה, לא עשיתי בעיות. טובה מאוד. הייתי תלמידה טובה מאוד. מה היית משנה אם יכולת לגדל אותי מההתחלה? הייתי עוזבת את הצבא באותו רגע שהייתי מודיעה שאני בהיריון עלייך, ולא עזבתי את הצבא. כאילו היא הייתה בקבע, שלא תחשבו שהיא הייתה בשירות סדיר. היא הייתה כאילו כמה שנים היית בצבא? 17, הייתי גם עתודאית, למדתי קודם. אם אני 3 שנים בצבא, אז היא 17 שנים. כן, יחד עם אבא. יותר מדי. וגם אבא היה. אז הייתי עוזבת מיד את הצבא כדי להיות איתכם, איתך ועם ענבל, כמה שיותר. זה דבר אחד, אבל אני לא מצטערת על דברים שהיו.
פשוט אני לומדת, ואם מתייעצים איתי ושואלים אותי, אז אני אומרת שכדאי להיות, מה שסבתא אומרת לי תמיד, כדאי להיות עם הילד באמת בשנתיים הראשונות, ליהנות, כי הזמן הזה אחר כך רץ. טוב, והשאלה האחרונה, תתארי את הבחור המושלם בשבילי. שיהיה כמו מיכל, חכם, משכיל, נאה, אפשרי, לא הכרחי, נורמטיבי, מתנהג יפה, לא יודעת איזה חטטן אף או מפליץ או... משכיל, כדאי שיהיה משכיל, חכם, רואה בגובה העיניים, לא מתנשא, לא נבוריש, אמיתי, שורשי, צבר. יש לה המון קריטריונים שמאוד מאוד קשה לעמוד בהם. לא, תלמידים יפה. הוא יכול להיות גם עולה חדש, ציוני, אין שום בעיה. כמובן שכל מה שהיא אמרה זה חלק פחות, חלק יותר. אני בסוף אקבע לעצמי. טוב, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. תודה רבה לאמא שלי שהסכימה. אם יש לכם הערות ותגובות, תכתבו כאן בתיבת המידע. כן? רואים שאת צופה בסרטונים שלי. אני רשומה, אני גם אני באתר. היא תמיד בספק לי, אני חייבה את הסרטון. תעשו לה לייק. בקיצור, אז שיהיה לכם יום נפלא, ולהתראות. ביי, להתראות.